שלום חברים, כאן ניסים בעוד סרטון, והיום אנחנו ממשיכים את המסכת שלנו בסייעתא דשמיא, מסכת ביצה. בשיעור הקודם למדנו את דף ב' עמוד ב', והיום נצלול לדף הבא, לדף ג' עמוד א'. אז לפני שאנחנו מתחילים, רציתי לבקש מכם, אם אתם יכולים, לשתף את הסרטון, לתת לייק, להירשם לערוץ, לזכות את הרבים. חז"ל אמרו במסכת אבות כמה דברים על אדם שמזכה את הרבים, כמה מעלות, וזכות הרבים תלוי בו, ואין חטא בא על ידו. שנזכה לזה בעזרת השם. בשיעור הקודם עצרנו ממש בדף ב' עמוד ב', בשתי שורות האחרונות, ברב יוסף אמר. כן, אז נעשה הקדמה קצרה, נעשה סיכום קצר בעצם למה שאמרנו, והקדמה למה שעכשיו. אז נתחיל קודם בסיכום של דף ב'. אז בדף ב' למדנו שתי דעות לסיבה שבית הלל אוסרים את הביצה לאכול ביום טוב. הייתה לנו את דעת רב נחמן, שהוא אמר שהביצה נולד והיא אסורה בעצם משום נולד, בגלל שהתרנגולת היא אסורה משום מוקצה, והיה לנו את רבא שאומר שהיא אסורה משום הכנה. כן, אז נקדים ונאמר לעניין של רב יוסף שהוא אומר גזרה. מה זה גזרה של חכמים? מה זה הדבר הזה? בשיעור הקודם דיברנו על שלא גוזרים גזרה לגזרה. כן, שכתוב ושמרתם את משמרתי. שחז"ל דרשו שתעשו משמרת למשמרתי ולא תעשו משמרת למשמרת, שזה בעצם גזרה לגזרה. כן, אפשר לראות את זה ברש"י הזה, ברש"י הארוך הזה. וחכמים עשו גזרה של סייג לתורה, שאנחנו לא נעבור על איסור תורה. לדוגמה בקריאת שמע, קריאת שמע של ערבית, אפשר לקרוא אותה מהדין כשיטת רבן גמליאל, אפשר לקרוא אותה עד עלות השחר, אבל חכמים באו ואמרו קוראים אותה עד חצות הלילה. למה? כדי להרחיק את האדם מן העבירה, לעשות סייג לתורה. אז פה בואו נקרא את מה שרב יוסף אומר. רב יוסף אמר גזרה משום פירות הנושרים. יש גזרה בשבת, אחת מלמדת מלאכות שבת, היא מלאכת קוצר. מה זה קוצר? קוצר זה תולש דבר מן המחובר. במקרה הזה קוצר זה בעצם כותף, שאתה כותף את הפירות מהעץ, זה קוצר. אז יש איסור בשבת לכתוב פירות מהעץ, איסור ידוע. חכמים גזרו שאם אתה רואה בשבת פירות שנשרו מהעץ, אז הפירות הללו אסורים באכילה. כן, אנחנו נראה עכשיו שנצלול לתוך דף ג' נראה למה. עכשיו אביי אומר לו, אמר לאביי, פירות הנושרים טעם המאי. למה חכמים אסרו את פירות הנושרים? ניכנס עכשיו לדף ג' עמוד א', כן, נגדיל את זה קצת. גזרה שמא יעלה ויתלוש. כן, אנחנו חוששים שמא עכשיו האדם יערה בטעם לחיקו, ממש יאהב את הפרי וירצה לעלות ובעצם לקטוף מהעץ פרי בשביל, הוא רוצה לאכול עוד, כן, הוא בעצם מה שנקרא יתמכר לטעם של הפרי ורוצה, ואז יבוא לידי איסור, שזה בעצם הקטיפה הקצירה. אז כדי שלא עכשיו תהיה לו דודה לפרי הזה, אז אנחנו אוסרים לו את הפירות הנושרים. אז רב יוסף אמר שבעצם ביצה כלולה בגזרה הזאת של פירות הנושרים. עכשיו, משמע מבינתיים, ממה שאנחנו מבינים, אז בעצם רב יוסף אמר שהביצה אסורה משום פירות הנושרים, שפירות הנושרים אסורים שמא יעלה ויתלוש, שזה לכאורה נראה לנו גזרה לגזרה. מה שאמרתי שהעניין שזה כלול בגזרה זה בעצם התירוץ, מה שאנחנו נראה עכשיו. וזה אותה תבנית גם עם רבי יצחק שאנחנו נראה פה. אז הגמרא מקשה, בעצם אביי מקשה על רב יוסף, הוא אומר לו, היא גוף הגזרה. העניין של פירות הנושרים זה עצמה גזרה, שמה יעלה ויתלוש. ואנה נקום ונגזור גזרה לגזרה, ואנחנו נקום
ונגזור גזרה לגזרה, נגיד שביצה אסורה, שמא יגיע לפירות הנושרים, שמא יעלה ויתלוש, ואמרנו שלא עושים משמרת למשמרת, לא עושים גזרה לגזרה, כן? הנה יש לנו פה רש"י שאומר ויתלוש, תאהב האיסורא דאורייתא דהיינו קוצר שהוא אב מלאכה, מה שאמרנו מקודם. אז זאת הייתה הקושייה, כן, ואנו נקום לגזור גזרה לגזרה, ורב יוסף עונה לו, כולה חדה גזרה היא, זה בעצם כלול באותה הגזרה, הביצה כלולה בתוך הגזרה של פירות הנושרים, זו דעתו של רב יוסף, ורש"י אומר לנו, לא שתהא זו גזרה, לא שבעצם האיסור של הביצה זו גזרה, שמא בעצם משום פירות הנושרים, שמא יגיע לידי פירות הנושרים, דלה לטה שלא יבוא לידי פירות הנושרים, אלא כשנמנו וגזרו על פירות הנושרים, אף ביצה הייתה במשמע, אף ביצה היא הייתה בתוך הגזרה הזאת של פירות הנושרים, ואף על גב דלת בה משום תלישה, אפילו שאין בביצה משום תלישה, מיהו מכלל גזרת חכמים הייתה שאף היא פרי הנושר, בגלל שהיא דומה לפרי הנושר, אז לכן היא הייתה באותה הגזרה של פירות הנושרים, זו דעתו של רבי יוסף. עכשיו רבי יצחק אומר משהו אחר, הוא אומר גם גזרה, רבי יצחק אמר גזרה משום משכין שזבו. חשוב לדעת, יש לנו איסור סחיטה בשבת, סחיטה זה תולדה של אב מלאכה בשם דש, כן, דש זה מפרק, דש זה מפרק, וחכמים אמרו שבעצם משקים שזבו מהפירות, בעצם משקים שיצאו מהפירות לבד בלי שמישהו סחט את הפרי ועל ידי כך הם יצאו, זה יכול לקרות, אז משקים שזבו אסורים. יש מחלוקת בין חכמים לרבי יהודה במשנה בשבת בקמ"ג אם אני לא טועה, כן, בקמ"ג עמוד ב', שמסורת הש"ס מביא את זה, אבל בגדול זה הטעם. אז עכשיו זה העניין, משכין שזבו, וזה דומה, הטעם דומה בעצם לעניין שאמרנו של שמא יעלה ויתלוש. למה זה דומה? אנחנו חוששים שמא עכשיו אתה כל כך תאהב את הטעם של המיץ הזה, של המשכין שזבו, ואתה תבוא לסחוט את הפרי בשביל שיהיה לך עוד מיץ. אז זה הטעם של הגזרה. אז אמר לאביי, משכין שזבו, טעם המאי, מה הטעם שבעצם משכין שזבו אסורים? גזרה שמא יסחוט, כן, זה מה שאמרנו עכשיו. אז הוא מקשה לו, היא גוף הגזרה, ואנה נקום ונגזור גזרה לגזרה, והוא עונה לו, רבי יצחק, כולה חדה גזרה היא, כן, כשנמנו בעצם לגזור את משכין שזבו, ביצה הייתה במשמע, כן, בגלל שביצה היא בעצם זבה מהתרנגולת, היא יוצאת מהתרנגולת. עכשיו יש לנו במצטבר 4 דעות למה בית הלל אסרו את הביצה. 1. רב נחמן, איסור נולד. 2. רבא, איסור הכנה. רב יוסף, איסור פירות הנושרים, ורבי יצחק, משכין שזבו. אז עכשיו הגמרא בעצם דנה בשיטות האלה. מי אומר כמי, מי לא אומר כאחר. אז הגמרא אומרת כולם כרב נחמן לאמרי. למה? כי קושיין, בגלל שמה שהקשנו על רב נחמן, מי שרוצה לראות את הקושיה על רב נחמן, אז שיראה בדף בית עמוד ב' בשיעור הקודם. כרבא נמי לאמרי, גם כמו רבא השאר לא אומרים. למה? הכנה לטלו, הם לא סוברים את הדין של הכנה. אלא רב יוסף, מה טעמה לא אמר כרבי יצחק? למה רבי יצחק לא אומר שזה משום משכין שזבו? למה הוא אומר פירות הנושרים? אמר לך, ביצה אוכלה, ופירות אוכלה, כן, ביצה זה אוכל, ופירות זה אוכל, לאפוק משכין, דלה ואוכלה, זה לא דומה, ביצה לא דומה למשכין בגלל שזה לא אוכל, אלא משקה.
ורבי יצחק מה טעמה לא אמר כרב יוסף, אמר לך ביצה בלועה, כי נמצאת בתוך התרנגולת, ומשכין בלועין, לאפו כפירות דמיגלו וקיימו. יפה. אז בעצם ביצה היא בלועה בתוך התרנגולת ומשכין בלועים בתוך הפרי. אז משכין שיוצאים זה כמו ביצה שיוצאת. כן, ואף רבי יוחנן סבר גזרה משום משכין שזבו. עכשיו בשביל להבין את זה צריך לתפוס קצת יותר ראש בשביל להבין, ובעזרת השם אני אסביר את זה בדרך טובה. אוקיי, אנחנו נכנסים פה למשנה במסכת שבת ואז משנה במסכת עירובין. בואו נראה. עכשיו הגמרא אומרת שהוא סובר גם משום משכין שזבו. בעצם הוא אומר שהוא מסכים עם רבי יצחק שביצה אסורה ביום טוב בגלל הגזרה של משכין שזבו. דרבי יוחנן, מאיפה הוא מוכיח שהוא סובר גזרה משום משכין שזבו? דרבי יוחנן רמא דרבי יהודה עד רבי יהודה ומשנה. בעצם רמא הוא הקשה על רבי יהודה, בעצם הייתה סתירה בין דברי רבי יהודה, במקום אחד הוא אמר X, במקום שני הוא אמר Y, אמר דבר שסותר את מה שהוא אמר בראשונה, כן? והוא בעצם תרץ את הקושייה הזאת, את הסתירה, ולפי התירוץ שלו אז אנחנו לומדים שמשכין שזבו הוא גם סובר את הדין הזה, שבעצם ביצה אסורה משום משכין שזבו. צנן, שענינו במשנה, אין סוחטין את הפירות להוציא מהן משכין, ואם יצאו מעצמן אסורים, כן? זה דעת תנא קמא, דעת חכמים. בעצם משכין שזבו אסורים, יצאו מעצמם. רבי יהודה אומר, הוא אומר יש חילוק, צריך לחלק. אם לאוכלין היוצא מהן מותר, ואם למשכין היוצא מהן אסור. אם מלכתחילה הכוונה שלך הייתה בעצם שהפרי הזה עומד לאוכלים, כן, אני רוצה לאכול את הפרי, אז היוצא מהן מותר. אין חשש שכשאני אשתה אותם אז אני ארצה לסחוט עכשיו בשביל עוד, כי מלכתחילה רציתי בעצם לאכול את הפרי, ואם מלכתחילה רציתי בעצם לשתות את המיץ, כן, זה מה שכתוב כאן, ואם למשכין היוצא מהן אסור. למה? כי שם אני באמת חושש שאני אבוא לידי סחיטה, את הגזרה שמא יסחוט. זאת המחלוקת. אלמה, אז אנחנו לומדים מזה, כל אוכלין לרבי יהודה אוכלה דאפרתו. כן, אנחנו למדנו בדף ב' עמוד א' את הדין של אוכלה דאפרת, אוכל שנפרד, שאמרנו שהביצה נפרדת מהתרנגולת. אז אותו עניין, כן, הוא אומר כל אוכלה לרבי יהודה אוכלה דאפרתו, הוא אומר שזה אוכל שנפרד מאוכל אחר. בעצם הוא אומר שאם לאוכלין יוצא מהן מותר, שאם עכשיו המשקים האלה הם נפרדים מהאוכל, הוא אומר כן, שהמשקים האלה נפרדים מהאוכל. אוכלה לרבי יהודה אוכלה דאפרתו. יפה מאוד. בוא נראה קצת רש"י. כן, ואם יצאו מעצמן אסורין בו ביום, כן, גזרה שמא יסחוט, מה שאמרנו, בו ביום הכוונה בשבת עצמה. לאחר מכן יהיה מותר כמובן במוצאי שבת. אם לא אוכלין אין מכונסין הפירות הללו יוצא מהן מותר בו ביום. נכוון דלה ניחא להו באה למשכין ליקה למגזר, אנחנו לא נגזור, אין לגזור שמא יסחוט. כן, אלמה משמע מדקאמר אם לא אוכלין היוצא מהן מותר, כל האוכלין אמרינן, כן, בדבר היוצא מהם אוכלה דאפרתו, ואינו בכלל גזירת משכין שזבו. כן, הוא אומר רק אם זה היה עומד למשקים, מההתחלה רציתי את הפרי הזה כדי לסחוט אותו מתישהו, שרציתי, אני רוצה ניתן דוגמה לימון, אני רוצה את הלימון הזה לא בשביל לאכול אותו ככה אלא בשביל לסחוט אותו, אז דווקא שמה יהיה את העניין הזה, יהיה בעצם את החשש שמא האדם הזה יסחט. אבל אם הוא מלכתחילה רצה לאוכל, אז אנחנו לא נגזור שמא יסחוט. אז בעצם אנחנו לא גוזרים גזירת
משכין שזבו באוכל, כן, אם זה היה עומד לאוכל, זה לפי רבי יהודה, כן, זה נחשב אוכלה דפרטו, זה נחשב אוכל שנפרד מאוכל אחר. עכשיו יש לנו עוד משנה, כן, ורמינו, עכשיו הוא מקשה, מה הקושיה? יש משהו שסותר את מה שאמר רבי יהודה. אז ועוד אמר רבי יהודה, זה משנה במסכת עירובין. אז דבר ראשון אנחנו צריכים לדעת שמעשרות חכמים בעצם אסרו לנו להפריש תרומות ומעשרות בשבתות וימים טובים. למה? בגלל שהוא נראה כמתקן, האדם הזה נראה כמתקן, ומתקן זה מלאכת מכה בפטיש. לכן גם אסור לטבול כלים בשבת, כי הוא נראה כאילו הוא מתקן את הכלי. אז בעצם יש מחלוקת בין רבי יהודה לרבנן לחכמים, האם שני ימים טובים של ראש השנה נחשבים קדושה אחת או שתי קדושות. ואנחנו ניתקל בעניין הזה בדף הבא, בדף ד' בעזרת השם אנחנו ניתקל בזה, וזו סוגיה מאוד מאוד יפה, באמת מאוד מאוד יפה מי שלומד אותנו, ואנחנו בעזרת השם נלמד אותה. כן, אז בעצם אם זה שתי קדושות, אז זה בעצם כמו שני ימים טובים של גלויות, גם בזה אנחנו נדון בעזרת השם. יש שני ימים טובים של גלויות, יש לנו היום, אני מדבר היום, כן, בוודאות אחד קודש ואחד חול, אבל כן, אחד קודש ואחד חול. היום אנחנו יודעים איזה יום הוא קודש ואיזה יום הוא חול, ונדון, אנחנו נראה בגמרא למה בכל זאת שומרים, למרות שאנחנו יודעים, זו שאלה שהגמרא שואלת, אבל פעם שלא היה להם את החשבון, והיה את העניין עם העדים והשלוחים וכל הדברים האלה, אנחנו נדבר על זה, סליחה אם אני עכשיו עושה סבתוכה. אז העניין הוא שלא ידעו איזה קודש ואיזה חול. ידעו שיש יום אחד קודש ויום אחד חול, אבל לא ידעו איזה יום זה. אז גם במקרה כזה, ביום השני זה היה מותר. אבל אם שניהם קודש בוודאות, אז מה שבעצם ביום הראשון היה אסור בשני, נגיד אם ניכנס לעניין של ביצה. עכשיו אנחנו בעניין של מעשרות. אז רבי יהודה אומר, מתנה אדם, הוא עושה תנאי, מתנה אדם על כלכלה של פירות ביום טוב ראשון, כן, של ראש השנה, ואוכלה בשני. רש"י אומר לנו איך אדם עושה את הדבר הזה, כן, לה מילתא הווה שתי קדושות. הייתה לו כלכלה של פירות תבל, כן, לא מאוסרות, ושכח ולא איסר מערב יום טוב, ותנן אין מגביהין תרומות ומעשרות ביום טוב, מעשר שני, ביום טוב, מעשר ביום טוב, ומעשרות ביום טוב, מעשר ביום טוב בתנאי, ואומר אם היום חול ולמחר קודש, כי אמרנו לא יודעים בדיוק איזה יום הוא חול ואיזה יום הוא קודש, כן, אם היום חול ולמחר קודש, יהיו אלה תרומה ומעשרות על אלו, כן, אם היום חול אז אני יכול להפריש, ואם היום קודש אין מדברי כלום, כי אסור להפריש, ונותן בהם סימן, ולמחרת חוזר ואומר, כן, בעצם כאילו שהוא ידע באיזה פירות הוא עשה את התנאי הזה, ולמחרת חוזר ואומר כן, אם היום חול ואתמול קודש, יהיו לו תרומה מעשרות על השאר, ואם היום קודש ואתמול חול, הרי נעשה תרומה מאתמול, וממה נפשך, כן, בעל כורחך נתקנו, ואז הוא יכול לאכול אותם. יפה מאוד. אז זה מה שאומר רבי יהודה, והוא ממשיך ואומר, וכן ביצה שנולדה בראשון, תאכל בשני. ועכשיו הגמרא מדייקת, בשני אין, דווקא בשני, אבל בראשון לא, בראשון הוא לא יכול לאכול אותה, את הביצה הזאת. אז כן, אז בעצם אנחנו רואים שהוא כן סובר את העניין של משכין שזבו, כן, רש"י אומר על מה משמע, כל מידי דזב ממקומו ביום טוב, ואפילו אוכלה אסור, הביצה זבה ממקומה, מאיפה שהיא הייתה בתרנגולת, מהתרנגולת, והיא אסורה,
וזה היה ביום טוב, כן, זה באותו יום, ואפילו אוכלה אסור. למה רש"י אומר ואפילו אוכלה? מה זה העניין הזה? כי היינו אומרים אולי באוכל זה שונה, כי באוכל הוא אמר את העניין של אם לא אוכלים יוצא מהם מותר, ואנחנו רואים פה בביצה, כן, החידוש הוא בעצם, שרש"י אומר ואפילו אוכלה אסור, שאפילו בביצה, כן, ביצה זה אוכל, ואפילו אחי, אפילו שהיא אוכל, היא אסורה לאכול אותה בראשון. ומשנה, הוא מתרץ, משנה רבי יוחנן, מוחלפת השיטה. מה זה מוחלפת השיטה? הוא אומר במשנה בשבת, שכתוב בין סוחטין את הפירות וכו', אז בעצם מחליפים את השיטה של חכמים בשיטה של רבי יהודה. אז יוצא שבעצם חכמים הם אלה שאומרים אם לא אוכלים יוצא מהם מותר ואם משקים יוצא מהם אסור, ורבי יהודה הוא זה שאוסר את המשכין שזבו ממש בהחלט לחלוטין, אוסר את זה לחלוטין, וזה מתאים לסברה שלו בעצם במסכת עירובין. כן, וזה גם מה שרש"י אומר, שיטת המשנה דאין סוחטין, והיפוך רבי יהודה לרבנן. אז עכשיו, זה, אנחנו עד עכשיו ראינו את ההוכחה למה שהגמרא אמרה, ואף רבי יוחנן את זה עדיין לא ראינו. רבי יוחנן רם דרבי יהודה עד רבי יהודה, ראינו שהוא הקשה ומשנה, ראינו גם את התירוץ. אבל מאיפה אנחנו יודעים שהוא עצמו סובר את הגזרה משום נשים שזבו? ראינו אותו משחק עם שיטת רבי יהודה, כביכול משחק, כן, שראינו אותו בעצם עוסק בשיטות עם רבי יהודה, אבל מאיפה אנחנו יודעים שהוא עצמו סובר גזרה משום משכין שזבו? אז בוא נקרא את הגמרא. הגמרא אומרת, ומדקמר מלאו עדדה שמע מינה חד טעמהו, כן, בוא נקרא את הארמית, ומדקמר מזה שהוא בעצם מקשה לאו עדדה, מקשה מזה לזה, בעצם מקשה מהמשנה של אין סוחטין בשבת למשנה בעירובין, כן, בעניין הזה הוא מדקמר מלאו עדדה שמע מינה חד טעמהו. אנחנו לומדים שזה חד טעמה, שמדובר באותו דבר, שמדובר גם במשכין שזבו במקרה של במשנה בעירובין, של ביצה שנולדה בראשון תאכל בשני, כן, והנה רש"י אומר לנו, ומן דאסר בה אסר בה ולשרה בה שרה בה. בעצם מי שהתיר בעצם פירות, מי שהתיר משכין שזבו מתיר ביצה ביום טוב. מי שאוסר משכין שזבו אז הוא בעצם אוסר ביצה ביום טוב. יפה מאוד. אז כאן אנחנו מסיימים בסייעתא דשמיא את דף ג' עמוד א'. בעזרת השם אנחנו נמשיך ונלמד את דף ג' עמוד ב', ששם אתן לכם הקדמה, זה בעצם עוד תירוצים לקושייה של רבי יוחנן, תירוצים יפים מאוד, ונמשיך בסוגיות שלנו לעניין של ביצה שנולדה ביום טוב. ואני מזכיר שאם אתם יכולים בבקשה להירשם לערוץ, לתת לייק, להירשם ולשתף את הסרטון, זה יעזור מאוד ויזכה את הרבים. יום טוב לכולם.